תרשו לי עכשיו ברשותכם להגיד שלום לשלומי בחר, אחיו של יהודה, זכרו לברכה. תודה שבאת לפטריוטים. אני רוצה להראות לך סרטון שאותי מאוד ריגש, ולא רק אותי, כי הוא באמת חרך את הרשת אומרים, אבל זה היה באמת משהו יוצא דופן, קיבלתי אותו עשרות פעמים בוואטסאפ, סרטון של אח שלך יהודה, שהוא שר את נשמת כל חי. נוגע נשמה. כן, שזה אחת התפילות המרגשות שיהודי אומר, והוא שר את זה. אני לא הכרתי את הניגון, אבל הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד מרגשת, ותספר לנו אחרי זה מה אנחנו רואים, בבקשה. וואו, וואו, זה פשוט כל כך קטע מדהים. מתי הוא שם? מתי זה? ממתי זה? זה היה כמה ימים לפני האירוע. לפני המסיבה. כן, כן. הוא שלח את זה בעצם לחבר שהיה איתו באומן בראש השנה, והם עברו איזה מסע רוחני כזה. והחבר היה ככה באיזה יום בדאון, והוא אמר לו, תשלח לי אנרגיות טובות, תחזק אותי. הוא היה בטוח שיהודה ישלח לו איזה חיוך, איזה מילה טובה, איזה עידוד. ופתאום הוא הופתע, כי יהודה שולח לו את הסרטון הזה. סרטון שהוא פשוט מדבר רק מהלב. ואנחנו גילינו את הסרטון הזה רק בשבעה. פתאום החבר מגיע ואומר, תשמעו, יש לי משהו להראות לכם בדרך אגב. לא משהו מיוחד, כאילו. פתאום אני רואה את הסרטון הזה, אני התפרקתי במקום. כמה זה מאפיין אותו הסרטון הזה, וכמה אתה יכול להגיד לנו עליו ש... זה מה שמאוד מדהים ביהודה, שהיה בו המון, ובחצי דקה של סרטון אתה כבר יכול לראות הרבה. ממש. זה לא משהו חד פעמי. נשמה גבוהה. ממש. אנחנו פתאום מגלים עוד ועוד ועוד סרטונים. אם ראית, יש סרטון מאוד מיוחד, אבל יש לו עוד כמה סרטונים שהוא מדבר על תודה. שהוא הולך ברחוב. הולך ברחוב. מדבר על אימא שלכם. כן, נכון. הוא אומר שהוא דיבר, הוא התקשר אליה ודיבר איתה. נכון. תשמע, הוא כל כך נוגע, יהודה, באמת, מה אתם יודעים שקרה במסיבה? למעשה הוא הגיע למסיבה רק ב-4 לפנות בוקר. הגיע מאוחר. איך שאומרים שהרגליים של הבן אדם לוקחות אותו לאיפה שהוא צריך להגיע. כאילו הגיע במיוחד בשביל זה. ולמעשה שמענו כמה סיפורים לפני שזה קרה. הוא עזר לבחורה שהייתה צריכה עזרה שם. היה חסר לה הנעליים שלה, הניחה אותם באיזשהו מקום והיא לא מצאה אותם. והיא הייתה בלחץ, והיא לא ידעה מה לעשות עם כל האזעקות וכל זה. הוא בא אליה, חיבק אותה, הרגיע אותה, והלך וחיפש את הנעליים והביא לה אותם. ובזכות הסיפור הזה, אחר כך הגיע אלינו הסיפור שהיא ניצלה. כי הם ברחו בשדות, וזה שדות חקלאים עם כאלה שורות. ואם לא היה לה נעליים, היא הייתה נפצעת ונופלת וירו עליהם שם המחבלים. ובזכות זה הצליחה לברוח ולהינצל. זאת אומרת, הוא עזר לה בכלל במסיבה עוד לפני שכל האירוע התחיל. כן.
כשהוא התחיל. ואתם יודעים מה קרה שם באירוע עצמו, מה קרה איתו, או שאין לכם מושג? כן, למעשה אז הוא נסע עם חבר שלו ביחד ברכב, איציק לוי קוראים לו. הרכב היה שייך לאיציק לוי, אחי היה נהג, ומאחורה ישבה בחורה, שהבחורה ניצלה, בניסים, ניסים גמורים. מה זאת אומרת, מה קרה שם? הם נסעו בשני הרכבים, הרכב הראשון גם ניצל, של החברים, הם לא ידעו מאיפה לברוח. בשדות? אז לפני שהם הגיעו לשדות, הם הגיעו לציר המוות, מה שנקרא. איפה שהיו כל המכוניות, בטורים. כן. אז הם פנו משם, הם לא נשארו שם. הרכב הראשון מצא דרך מילוט למזרחה, לשדות. ואז הם שלחו בוואטסאפ, שלחו מיקום לאח שלי, שיסע אחריהם, ודיברו איתו תוך כדי בשיחת טלפון. הסבירו לו לאיפה לנסוע. ואז הם, תוך כדי שהם נוסעים, אז הם נעצרו שם ליד איזה עץ. אח שלי, ככה הם מספרים שהם ראו את אח שלי ואת החבר ואת הבחורה, נעצרו ליד העץ, רגועים, בסביבות השעה 8. רגועים, שלווים, והם לא, הם לא כנראה לגמרי הבינו מה שקורה. אבל לפחות זה משמח לדעת שהם לא היו ככה בחרדה ולחץ לפני מה שקרה. ואז שהם נסעו למיקום, שהרכב הראשון הצליח לברוח לשדות, אז כנראה שהם נתקלו שם במחבלים, ובחורה מאחורה סיפרה איך שזה קרה. והיא ברחה? היא עברה סיפור בפני עצמו, שהיא, כשירו עליהם, אז אח שלי נהרג, והחבר ליד נהרג אחרי, והיא שכבה מאחורה, והחבר נתן לה סוודר, היא כיסתה את הפנים, והיא שיחקה אותה כאילו היא מתה, במשך איזה שעתיים. ואחרי שעתיים היא יצאה מהרכב, התחילה לברוח, והמחבלים תפסו אותה. תפסו אותה, שמו אותה בבגאז' של רכב אחר, וברחו. ובאמצע הדרך, אני לא יודע מה היה, יכול להיות שהם תקלו בכוח של מחבלים, אז הם ברחו מהרכב. של חיילים. כן, של חיילים. אז הם ברחו מהרכב והשאירו אותה בפגאז'. והיא פשוט ברחה מהפגאז', ובסופו של דבר היא ניצלה. היא ניצלה, הגיעה כבר באותו ערב לשערי צדק. וואו, מדהים. איך אתם? קשה, מתמודדים. השם נותן כוח. מאיפה אתם בארץ? ההורים שלי גרושים, אבא שלי בבית שמש ואמא שלי בביתר עילית. ואתה? אני כיום בבית שמש. אני ואחי יהודה גרנו בבית שמש. אה כן? גרתם ביחד? כן. שלומי בחר, אח של יהודה, זכרו לברכה. תודה רבה שבאת לפטריוטים. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אבל לפניה אנחנו נראה עוד פעם, אני לא יכול להיגמר. מעניין אותי, ינון, התגובות, הרי זה סרט שאם כבר רואים אותו שוב, אז זה סרטון שהוא שלח לחבר אחד, כן? לחבר אחד לחזק אותו. קיבלתם תגובות בטח מכל העולם על הסרטון הזה, נכון? קיבלנו תגובות מכל העולם, מכל העולם. הגיעו מכל הסגנונות. הגיעו אליי שני שופטות ממחוז ירושלים ושופטת ממחוז בית שמש, עם דמעות בעיניים. ופשוט אנשים אמרו לי, הם אמרו לי, ומלא אמרו לי, שהם התחילו להאמין בהשם יתברך, רק מהסרטון הזה. קיבלו אמונה פשוטה בהשם, וחיבור, אנשים התחילו לשמור שבת ולהניח תפילין, כי יש לו הרבה סרטונים שהוא שולח ככה לחברים, הוא לא נראה דתי, אנשים בחוץ רואים אותו, אין לו מראה של בן אדם דתי, אבל החיבור שלו להשם יתברך היה משהו שחוצה גבולות. נכון. והוא היה מניח תפילין כל בוקר, והוא היה מחזק את חברים שלו, תניחו תפילין. אגב, פתחנו קבוצה להנחת תפילין כזאת, לעילוי נשמתו, ככה קבוצה גדולה. והדרך שלו העירה לכולם את החיים בצורה שאמר לי אחד שהוא היה אתאיסט. והוא התווכח עם חבר אחר על הדת ועל הזה, וכל אחד עם המקום שלו. ואז הוא מספר לי, כשעלינו ל-30 לקבר, הוא מספר לי את זה מדמעות, שיהודה ניגש אליו עם האנרגיה, יהודה היה אריה, ניגש אליו, תפס לו את היד, ואמר לו איזה משפט, אני לא זוכר בדיוק את המשפט, אבל המשפט הזה חדר לו לעיניים, והאנרגיה הזאת, שהוא אמר לי שהאמונה של השם נמצאת בו בלב, רק מהמשפט הזה. וזה משהו שהייתי רוצה שכל עם ישראל ילמד, החיבור הפשוט הזה לקדוש ברוך הוא, שהוא לא שייך לאף אחד, שייך לכל אחד ואחד. יישר כוח. זה כל כך יפה, אני ממש מקווה שזה יהפוך לשיר, אני בטוח. אני יודע איך הדברים הזה עובדים. מישהו ייקח את השירה שלו ויעשה ביצוע שלם עם הקול שלו. זה יהיה יפה מאוד. שלומי בחר, תודה רבה. תודה לך.